טוב, אז מה קורה חברים? היום אני הולך להעמיד לכם איך לצלם מסך, כאילו להקליט מסך בשביל להעלות סרטונים ביוטיוב, ואני הולך להעלות עוד סרטון, אני הולך להעלות את זה על היוטיוב והכל. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להיכנס לחיפוש ולרשום באנגלית גדולות OBS. זה נראה ככה, אתם עושים Enter, זה מוצא לכם את זה, ככה זה אמור להיראות. אתם נכנסים, יהיה רשום לכם את זה באנגלית, אני ארשום את זה באנגלית כי זה פשוט בעברית. יש לכם פה Windows, Mac OS ולינוקס. Windows זה בעצם כל המחשבים Windows, Mac זה אפל ולינוקס זה כל מה שלא אפל ולא Windows, אני לא באמת יודע, אף פעם לא היה לי. מה שאתם תעשו זה אתם תלחצו על Windows, זה יעלה לכם את זה לפה. אחרי זה אתם תגיעו לפה. זה יראה ככה. לי יש פה כבר סצנות, אבל אם לא היה, אז בוא נגיד לא היה פה כלום, אתם עושים פלוס, אישור, אתם הולכים לפלוס, אתם יכולים לבחור, אפשר להקליט חלון, דפדפן, הקלטת משחקים, שם הכל, אפשר למחוק, להוסיף, כל מיני דברים, הכל. הדבר הבא שתרצו לעשות זה בעצם להתחיל הקלטה ולהתחבר בעצם אל הערוץ יוטיוב שלכם. אז אתם תלכו להגדרות, אתם תלכו לשידורים חיים, ואז אתם תבחרו יוטיוב כנראה, אני מנחש, יש לכם פה עוד המון דברים, אתם כנראה תבחרו יוטיוב, ואז יהיה לכם פה פריימרי, בקאפ, פריימרי יוטיוב, כל זה אתם תבחרו את הפריימרי יוטיוב, in guest server, ואז אתם תלכו להתחבר לחשבון יוטיוב שלכם. סבבה? אחרי זה אתם יכולים להתחיל שידורים חיים ישר מפה, במקום ללכת ליוטיוב וזה, אוקיי. אתם פשוט לוחצים על ניהול שידור חי או כל דבר אחר, או התחלת שידור חי, לדוגמה התחלת שידור חי, התחיל שידור חי, ביוטיוב, אתם תוכלו לראות, לעשות הכל. פה אתם שולטים בסאונד, אתם יכולים לשנות את זה לאנכי, שתראה ככה, אני אישית מעדיף את זה ככה, יותר טוב, זה גם נראה נחמד ככה. אתם גם יכולים להזיז ליותר נוח, מה שיותר נוח לכם, לדוגמה אם פה זה ככה יותר נוח לכם, זה פה, וזה סצנות פה, פה אפילו, זה כן. אז אחרי כל הדברים האלה, מה שנשאר זה בעצם איזה משחק פתוח אצלי. יש את המשחק החדש הזה שאני אעשה עליו סרטון חברים, אז תחכו, מה שאתם עושים זה אתם עושים אנחנו נכנסים לסצנה שפתחנו, אנחנו עושים הקלטת משחקים, אישור, הקלטת חלון מסוים, ואז הולכים ל-Webbing Journey, אישור, ובום, יש לכם את זה פה. סבבה, אני לא, כאילו, כן, אם אתם רואים אז יש לכם את זה פה. זה באמת משחק לי טוב הייתי אומר, שווה לשחק. אני אעשה סרטון, הולך גם להוריד את זה. אם אתם רוצים כל דבר לדעת איך עושים את זה, איך כל דבר באמת, פשוט תבואו לתגובות ותרשמו מה אתם רוצים לעשות. אני באמת, אני אחפש, אני אבדוק ואני אמצא ואני אעזור לכם. תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי, מקווה שעזרתי.